המוביל הארצי הוא מפעל של 130 קילומטר מהצפון, מהכינרת ועד הדרום. הוא מסוגל להעביר 450 מיליון קוב מים בשנה. זה המפעל שהביא לפריחת הנגב, הביא מים בעיקר לחקלאות ויותר מאוחר גם לשתייה. זאת העשייה החלוצית של פעם, ומשתבצת בתוך הפסיפס הזה של הכנסת ומכון ויצמן, גם תשתיות, גם מדע, גם ממשל. בניית המוביל הארצי בעצם סימנה את ההתפתחות של מדינת ישראל כאימפריה בתחום המים, גם בתחומי ההולכה, בתחום טכנולוגיות המים. וההתפלה, זאת הייתה בעצם אבן הדרך הראשונה בדרך למה שאנחנו מכירים היום כמעצמת קלינטק ומים ואנרגיה. התחומים שבהם קבוצת שיכון ובינוי עוסקת היום הם בעצם קו ישיר מהאתגרים של שנות ה-50 וה-60, קו ישיר אל המאה ה-21, שבה האתגרים יהיו מים, סביבה ואנרגיה.